لما يعقوب أبينو התחתן עם שתי נשים. אנחנו לא שואלים את השאלה, איך היה מותר לו להתחתן עם שתי אחיות. כי על זה דיברנו לפני כמה שנים, והבאנו 10 שיטות, 10 שיטות. אני אגיד בקיצור, ואחר כך, אחרי שנבין איך הוא התחתן עם שתי אחיות, למה? שיטת, כי הרי כידוע, האבות קיבלו, קיימו כל התורה כולה, לפני שניתנה. ויעקב אבינו בעצמו אמר, עם לבן גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי. וגם, ולכן, ואסור להתחתן עם שתי אחיות. שיטה א', שיטת הרמב"ן, זה בארץ ישראל. האבות קיימו את המצוות רק בארץ ישראל. ולכן רחל מתה בכניסה לארץ וכו'. שיטה ב', הרשב"א. המשכיל יבין. לא מובן. הרדב"ז אומר, הוא רומז לסוד, מסודות התורה. ג', הרדב"ז עצמו. הן היו אחיות רק מן האב, ולא מן האם. אבא אחד, שתי אמהות. אצלנו אסור להתחתן אחות מן האב ולא מן האם. אבל אצל הגויים לא. רק אחיות מן האם, לא מן האב, כי לא יודעים מי האב. שיטה רביעית, פרשת דרכים, מבעל משנה למלך. גר שנתגייר כתינוק שנולד. הן התגיירו. ואכן, הן לא אחיות כבר. תאורטית, אח ואחות יכולים להתגייר ולהתחתן יחד. אבל חכמים אסרו שהגויים יגידו, באו מקדושה חמורה לקדושה קלה. תירוץ חמישי, המהר"ל. התגלה לו ברוח הקודש. פרשת דרכים בשם המהר"ש יפה, השם אמר לו שהוא חייב. זין, מרש יפה, פיקוח נפש. מה פיקוח הנפש? שרבי חיים מוולוז'ין אומר שלפני מתן תורה אפשר היה ללכת לא על פי תורה, אם יש משהו מיוחד. עכשיו לא. עכשיו רק אם זה הוראת שעה. עם ישראל בסכנה או משהו כזה. אבל לפני מתן תורה, אפשר היה על פי שיקול. יעקב אבינו הבין ברוח קודשו שזה נצרך, כמו שכתוב, כרחל וכלאה, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. תירוץ שמיני, רב חיים מבריסק. הוא אומר שלמה אברהם אבינו לא מל לפני שנצטווה, אם קיבלו, אם קיימו כל התורה כולם, אלא כדי למול רק מלים ערל. ולפני שהוא קיבל את הציווי למול, לא היה לו חלות, מושג ידוע של חיים מבריסק, לא היה לו חלות
של הראל. ורק כשהוא מל, היה לו חלוץ של הבל. אותו דבר כאן. זה היה לפני מתן תורה, ועוד לא הייתה חלוט של אישות של ישראל. כי עוד לא היה ציווי של קידושים. הבנתם, חצי. תירוץ צ'י של הרבי מלובביץ' האחרון. למה אסור להתחתן עם שתי האחיות? לצרור. זה גורם צרור, צרה, מתח. אבל פה זה לא גרם מתח. כי הרי רחל רצתה בכך. ולאה נכנסה בזכות רחל, שמסרה לה את הסימנים. תירוץ עשירי האחרון, גם של הרבי מלובביץ', מה שהאבות קיימו כל המצוות לפני שניתנו, זה חומרה, זה הידור מצווה, זה לא חובה. ופה הייתה חובה ליעקב אבינו. הייתה לו חובה להישאר עם רחל, עם לאה, מה, עכשיו הוא יזרוק אותה? ולהתחתן עם רחל, כי הוא הבטיח לה. חובה זה יותר חשוב מחומרה. זה מה שהסברנו לפני כמה שנים, 10 תירוצים, איך הוא התחתן עם שתי אחיות. אבל עכשיו אנחנו רוצים לברר למה הוא היה צריך את שתיהן. לא נדבר על השפחות, כי הן היו מצורפות לאימהות. אומר הרב קוק, במאורות הראייה, חנוכה ופורים, עמוד רשת, רשתת, ובגנזי הראייה עמוד כף זין. שהם היו שונות מאוד ומשלימות. לאה, אלמא דאיתקסיה, רחל, אלמא דאיתגליה. עולמות מגולים, עולמות מחוסים. יש מעלות לכאן ולכאן. לפני שנקרא את דברי הרב קוק עצמם לגבי רחל ולאה, נקרא מדבריו על מה זה צדיק נגלה וצדיק נסתר. אורות הקודש ג' ש' ז'. כותרת, צדיקים נגלים ונסתרים. מהו המובן של צדיקים נגלים ושל צדיקים נסתרים? שכל כך דיברו על המדרגה האחרונה, נסתר, אבותינו הטובים ברצה נפלא. הצדיקים הנגלים הם שהם נתונים אל הטובה הכללית החברותית, הטובה המוגבלת המעשית והרוחנית, שיכולה להיות משוערת וממודדת. עושה טובות. הצדיקים הנסתרים עולים על זה. במה שהם רואים? שכל טוב, מדוד ושקול, מנוי וספור, הוא באמת רק תוכן של מיעוט רע. לא אור גמור שרוי בתוכו, כי מיעוט של חושך. לא אורות, כי מאורות, במאורות לפעמים יכולים להיות נלקים. ובחסרונם, מאירחת כתוב בהם, מאורות עם וב ליבב. ולכללה הם נהפכים. כלומר, אדם טוב, עושה דברים טובים, הוא יכול להפסיק.
יכול ליפול, יכול להסתבך, הוא יכול לעשות דבר מורכב, עם פנים לכאן ולכאן, הצדיק הנגלה. רק על כן הם שואפים אל הטוב העליון, הטוב שהוא למעלה מכל מידה ושיעור. רק בתוך שימוש של מבור של כלי משתמשים הם גם כן בדברים שעל ידם מתגלה הטוב המדוד, האורה המוגבלת. כלומר, הצדיק הנסתר, הוא גם עושה מה שהצדיק נגלה עושה. אבל זה עבורו מסגרת, זה לא הנשמה. אבל כוונתם ושאיפתם, אופי נפשם וחפץ חייהם העמוק התדירי, רק התעלות עצמנו והתעלות כל העולם, כל היש, כל ההוויה, למעלת יסוד כל המרחבים, לאור, לאור כל האורות, לנחלה ולא מצרים. הצדיק הנגלה, הוא רוצה לעזור כמה דברים. אתה צריך כסף, בבקשה. אתה צריך עזרה, בבקשה. קריאת שמע, בבקשה. ללמוד מסכת. אבל הצדיקים הנסתרים, הם רוצים גאולת כל העולמים, כל ההוויה, כל... זה מה שמטריד אותם. והסביבה, לעבור צדיק נסתר, אפילו היותר אציליות, החברה בכל צורותיה, אפילו היותר אציליות, אצילי קדוש, הדיבור לכל סגנוניו, אפילו יותר שירי, אין יכול לספוג אל תוכו את כבירות חפצם. אין מילים, אין מעשים לכלוא את שאיפותיהם. אז מה הם עושים? על כן הם נעלמים ונסתרים מכל. וצדקתם, אם תהיה לפעמים גם כן גלויה, אינה כי מעלמת את זוהרם העליון. הצדיק הנגלה, הנסתר, שעושה דבר נגלה, זה מסתיר את הנסתרות שלו, כי הם חושבים שזהו. אבל הם צנועי עולמים. הם לא ניתנו לגלות, וסגולתם הנסתרת היא חבויה תמיד. ממתים החלק נפשי הזוהר בעתם. ישנם צדיקים שהם נגלים לבד. רק שהם יונקים מאור הנסתר, דרך צינור מיוחד לדעת ולאמונה, והוא מופיע אור על כל דרכיהם. הוא צדיק נגלה שיונק מן הנסתר. וכל מה שהם עושים מואר על ידי אותו נסתר. ויש גם צדיקים נסתרים, שרק דרך בקיע רוחני הם משפיעים על העולם הגלוי שלהם, או לפעמים גם של אחרים. הצדיק הנסתר לפעמים הוא צדיק נגלה. והצדיק הנגלה הוא יונק מאור הנסתר. וישנם אומנם צדיקים שלמים, כפולים ברוחם, שהם מאותרים בשני הכתרים, הנגלה והנסתר. הוא גם צדיק, נגלה, פועל המון המון דברים. אבל עיקר עולמו, לילה לילה בעולמות עליונים אדירים, מה שמתגלה ממנו זה אפס קצהו. ובהם ישנם גם כן מדרגות, צדיק כפול. יש הכתרים הללו, הם קצת סותרים זה את זה, מקטרגים זה על זה, נגלה, נסתר, קרוע. ומכל מקום בכוח גדול של אור כל שם, הם מטילים שלום ביניהם, אחרי מעמד צדיר. ויש הכתרים מושלמים בחיבור הגון, עד שאין שם שום קטגוריה, והשלום העצמי הוא מנת חלקם, הרמוניה שלמה בין הנגלה והנסתר. והשלום העצמי, הם שתים בים וביבשה, בארץ ובשמיים, בכל מלוא שאיפתם המרחה, והיט. כבר ראיתם פעם רב חרדי? היה חרדי הרב קוק, לכל דבר שכותב בצורה כזאת. וישנם צדיקים מוכפלים,
אנחנו מתקדמים. קודם יש צדיק שהוא נגלה, צדיק שהוא נסתר. שתיים, יש צדיק נגלה שיונק מן הנסתר, יש צדיק נסתר שמתגלה ונגלה. שלוש, יש צדיק כפול, גם נסתר, גם נגלה, אבל יש סתירה בכוח. ארבע, יש הכתרים מושלמים, באחדות שלמה נגלה ונסתר. חמש, ויש צדיקים מוכפלים, העולים על כל אלה, שכבר איחדו את הכתרים, עד שאין גופה, עד שאין נופל בהם, גם שם של חיבור. זה לא שהוא גם נגלה, גם נסתר. הוא נסתה נגלר. הוא נסתר נגלה. הבנו. ממש, הם אינם פוגמים בנסיעת שתי החיות. על מעדית גליה ועל מעדית כסיה, רחל ולאה. כי אינם אצלם שני תוכנים, שני גופים, שיד הקינה יכולה לשלוט בהם, ותקנה רחל ואחותה, אלא פרצוף אחד, יסודי מקורי, שהחמדה המוגבלת הגלויה, באדירות כל מרומי קודשה, והחמדה הצילית הבלתי גבולית הגנוזה וכמוסה לעד, מתבלטות בו ומתואמות בקרבו בתאמה אחדותית. עשירה ומחוללה. ועץ יוסף, רחל, ועץ יהודה, לאה, נעשים עץ אחד. אורו של משיח הוא זה, השם צדקנו, זה שמו, אשר יקראו לו, המלך שהשלום הוא שלו. מוסר הקודש, קוף חפה. התיקון והנפילה. אני מדלג. יש תיקון, יש נפילה. ואלמה דאיתקסיה. מידתה של לאה. עיניה רכות. על פרשת דרכים היא יושבת. ומתפללת שלא תיפול בגורלו של עשיו. עיניה רכות, הכוונה. מופלאות, קדושות, אדירות, אי אפשר לתאר. ומתוך גודלה ובחייתה זכתה ליסוד נבואה ומלכות ולחלקו של ישראל. נביאים מלאה, מלאכים מלאה. לאה, איך אומר? גודלה. היא ענקית. היא יותר ענקית מיעקב אבינו. לכן יעקב אבינו לא ראה בהתחלה. חוכמת הקודש, זרות הקודש ב', הקודם היה ג', הכמוס וגלוי מאור התורה. שפעת רוח הקודש. המיוחדת לישראל, היא רוממה הרבה במעלתה ומיוחדת מינה מכל מיני שפע של רוח הקודש שכל אחד מבאי העולם זוכה לו על פי מעשה. מעיד אני עליי שמיים וארץ, אליהו הנביא. כל אחד רוח הקודש שורה עליו, לפי מעשיו. בין ישראל ונוכי, בין איש בן אישה, בין עבד בן שפחה. לפי מעשיו. מעשה. אבל לנו יש רוח הקודש לא לפי מעשינו, אלא על פי הסגולה הישראלית וההבהקה של החוכמה המעשית בתורה ובכל יחות החיים הפנימיים והחיצוניים הנוגעים למפעלים והרגשות הקרובים לחוג הפעולות, הנם גם כן יוצא בדרך ישרה מאורה של תורה. הגויים מוסרים, אנחנו מוסרים. הם מוסרים כי הם מוסרים, אנחנו מוסרים מתוך תורה. ועצמיות כוחה, העליון של זוהר התורה, היא משפיעה על שני אלה הסוגים הרוחניים העליונים. סוג הרזי של רוח הקודש, וסוג הגילויי של אור התורה, שבהגבלה הוא מפעל.
יש רוח הקודש רזי, ויש רוח הקודש גילויי מתוך תורה. נפעל. כלאה וכרחל, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. כתוב בצד, אני כתבתי בצד, עיין ליקוטי ספרה דצניותא, תף קוף עין תת. ספרה דצניותא, זה החלק הכי פנימי של הזוהר, שנכתב על ידי יעקב אבינו. יש פירוש הגרא על ספרה דצניותא. ובסוף הפירוש יש ליקוטים. ובליקוטים הוא מדבר רחל ולאה. ותמיד אנו קרואים לתקן את שתי ההופעות הללו, הכמוסה והגלויה, שתהיינה פונות באורח ישרה, לקבל את שפעת בירותן מתוך אור עולם של אוצר חיים וכו'. הבנו מכל הנושאים האלה, שמדברים בעצם לא על רחל ולאה, אלא על נושאים אחרים, אלא הזכירו, אגב, לא אגב, אלא להביא, שרחל אלמא דתגליה, לאה אלמא דתכסיה. לאה, עולם עליון, אלוקי, מוחלט, רחל, עולם תחתון, בחירי, מאמצי. וזה באמת אנחנו רואים. רחל, היא רצה, מדבר אל השוקת, מדבר אל השוקת. לאה, שום דבר. אז מה? לאה, היא בעולמות עליונים. היא עושה תיקונים בעולמות עליונים, שמרפאים את כל המין האנושי. בסוד אחדות הנשמות. ויעקב אבינו לא הבין שהוא צריך להתחתן עם לאה, כי היא הייתה גדולה ממנו. הבין שצריך להתחתן עם רחל, כי היא נמוכה ממנו. אבל לאה הבינה, לכן היא ארגנה את זה. אפשר להבין את זה במושגים שמופיעים הרבה אצל הרב קוק. בחירה וסגולה. רחל בחירה, לאה סגולה. כמובן, כדי שיהיה בחירה צריך סגולה, ודאי. וכדי שתהיה, אם יש סגולה צריך בחירה, כמובן. השאלה, מה העיקר? איגרת תקנה, תפקוף נונה, המפורסמת, איגרות הראייה חלק בית עמוד קוף בבב קוף בזיין. דברים מפורסמים על בחירה וסגולה. שני דברים עיקריים ישנם שהם יחד בונים קדושת ישראל וההתקשרות האלוקית עמהם. א' הוא הסגולה. כלומר, טבע הקדושה שמנשמת ישראל מירושת אבות. כאמור, לא בצדקתך. רק בבותיך חשק השם לאהבה אותם ויבחר בזרם אחריהם. ויתם לסגולה מכל עמים. והסגולה? היא כוח קדוש פנימי מונח בטבע נפש ברצון השם, כמו טבע כל דבר של המציאות, שאי אפשר לו להשתנות כלל, כי הוא אמר ויהי, ויעמידם לעד ולעולם. הבית הוא עניין הבחירה. זה תלוי במעשה טוב ובתלמוד תורה. החלק של הסגולה הוא הרבה בין ארוך כלל, יותר גדול וקדוש מהחלק התלוי בבחירה. אלא, שברית קרותה היא, שהסגולה הפנימית לא תתגלה בזמן הזה, כי אם לפי אותה עמידה שהבחירה מסייעה את גילויה. אם הבחירה לא עוזרת, הסגולה תמונה ולא מתגלה. על כן, הכל תלוי לפי רוב המעשה וקדושת האמונה בתלמוד תורה, ושין דברך הנוהג וחסדו בכל דור, מסדר הוא סדרי הנשמות הצריכות להופיע בעולם. לפעמים הוא מסדר נשמות סגולה, עם סגולה עצומה, אף על פי שהבחירה חלשה. ולפעמים הוא מסדר נשמות בחירה, בוחרים הרבה טוב, אף על פי שהסגולה חלשה.
כולנו סגולה ישראלית. אבל יש מדרגות בסגולה הישראלית. אברהם, אנחנו, משה. לפעמים, כוח הבחירה מתגבר. וכוח הסגולה עומד במצב ההיעלם ולא ניכר. ולפעמים כוח הסגולה מתגבר. וכוח הבחירה עומד במצב הנעלם. כלומר, אנש, אדם עצום, אדיר, אבל זה לא בא לידי ביטוי. חבל. יש אדם, הוא לא משהו בפנים, אבל הוא כל כך עובד קשה. ברוך השם. בכל עיקרה של ברית אבות, שאינו פוסק אפילו כשתמה כבר זכות אבות, זכות אבות, בחירה, יש לו זכויות. ברית אבות, סגולה, קרות. ברית אבות, הוא בא מכוח הסגולה, ובעקבה דמשיכה, מתגבר ביותר, כוח הסגולה. היהודים בארץ, הבחירה, חלש, חליש ומחולש, חילוניים ופושעים, אבל כוח הסגולה עצום. איך אתה יודע? א', הרב קוק יודע. ב', מידות טובות. ב', מסירות נפש על עם ישראל, על ארץ ישראל, בצבא הגנה לישראל. מסירות נפש זה מעל כל החשבון. בעקבתא דמשיכא מתגבר ביותר כוח הסגולה, שהוא תוכן זוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו בבא. כלומר, לא מצד הבחירה, שהיא באה מצד המעשים הטובים שבבנים ומצד התשובה, אלא למען שמו המתגלה על ידי זכירת חסדי אבות. אחרי כל ההקדמות האלה, אנחנו יכולים להיכנס למאורות הראייה, חנוכה ופורים, עמוד רשתת, וכן גנזי הראייה, עמוד כ"ז. מגנזי הראייה זה נלקח למאורות. עניין לאה ורחל. עכשיו אנחנו כבר מבינים למה אתה צריך שניהם. אתה צריך סגולה ובחירה. עניין לאה ורחל. כתיב כי חלק השם עמו. חלק השם, מוחלט. יש קדושה גמורה ושלמה בנשמתם של ישראל שאינה תלויה במעשים ובחירה. והבחירה? להעלות גם הנפש והרוח. מכל מקום, חס וחלילה, נפגם גם החלק הגבוה, הנשמה. אבל יתוקן שלא יידח ממנו נידח. זה סוד שאמרה אביגיל לדוד המלך. הקדוש ברוך הוא חושב מחשבו של דך ומי דך, הוא יודע לתקן דברים מקולקלים. אבל זה לא הנושא שלנו. והנה, על השורש הטוב, שלא ייפסק, נאמר שהיה הודעה. מתנה, תודה, תודה על המתנה. ועל שורש הבחירה, אתה לא יכול לומר תודה, כי הקדוש ברוך הוא לא נותן לך, אתה צריך להחליט. הודעה כי לאה אמרה, הפעם הודה את השם. ובקשה, צריך בקשה. רחל מבקשת על בניה. מענה להינחם. נכון, יש שיר כזה, רחל. זה בירמיהו, למד א'. כי אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. תעזור לי בבקשה, לבחור טוב. השיבנו, סלח לי. אבל הסגולה, זה הודעה, זה מוחלט. לאה הודתה לקדוש ברוך הוא, כי דברי חז"ל עד שבאת לאה, לא היה אדם שהודה לקדוש ברוך הוא. וזהו, הפעם הודה, סוף סוף. אבל הוא למעלה מהנהגת הבחירה. מתנה. וכן בספירת תפארת, אחוז תורה שבכתב, ומינה נפיק תורה שבעל פה. בעיקר השלמות על ידי בחירה. תפארת. לך השם הגדולה והגבורה והתפארת. ונצר ולך בשבועי. יעקב אבינו מידת התפארת. מה זה? זה לא הנושא. הוא אומר, תורה שבכתב, תורה שבכתב.
לאה, ספירת הבינה. והשם, בחוכמתו יסד ארץ, כונן שמיים בתבונה, ובדעתו, תאומות נפגעו. חוכמה, בינה ודעת. ורחל, היא למטה, מה שנקרא מלכות. ועיקר השלמות על ידי בחירה. רצה יעקב ברחל, דיינו בחירה טובה וקדושה, על ידי בקשה והתחזקות, וזהו עניין היופי. על כן הייתה יפת תואר ויפת מראה. לא יופי חיצוני, יופי פנימי, כמו שאומרים בעברית. יפה מאוד, יפה מאוד. אמת ויציב וטוב ויפה. נו ילד, זה לא יפה מה שאתה עושה. אבל השמיכה. מכן שני דברים. חסד ללאה, מאמץ לרחל. אבל השמיכה רק על החסד הנתון מראש. נעמה די כיסופה הוא. לחם בושה. ספר מגיד משערים לרבי יוסף קארו, המלאך אמר לו, לחם בושה. נעמה די כיסופה. זה גם מובא ברמח"ל, בספר דרך השם ובספר דעת תמונות. אדם מתבייש לאכול לחם לא שלו, אלא על ידי מה המצב. וזהו עניין לאה רכות. רכות. חסד, מכל מקום מידת החסד העליון, הצופה ומביט, עניין הבחירה. גזר שעל ידי בחירתו בטוב, ייתנו לו במתנה חלק הנפש הקדושה. וכמו כן, ישראל, על ידי מה שצפוי לפניו, עניין הבחירה שלהם הטובה. אבל אי אפשר, בעניין הידיעה שמתגלה בזעיר אנפין, יעקב אבינו, זעיר אנפין, תפארת, הנתונה להנהגת תורה ומצווה על ידי בחירה. שאם היה מתגלה, הייתה בחירה כבר בטלה, על כן נעשה זאת של בידתו. הסגולה היא לא גלויה. אם היית זורח בקדושה נשמתית, אין לך בחירה חופשית. בחירה חופשית זה רק בגלל שהנשמה, הסגולה, מסתתרת. אתה לא רואה. אתה לא רואה שאתה קדוש, אתה לא רואה את הנשמה. לכן יש לך בחירה חופשית. ולכן לאה, היא הייתה נסתרת. יעקב אבינו לא ראה. כי אם הוא היה רואה, ודאי המתרתן איתה, ודאי, אבל הייתה מסתלקת. הבחירה החופשית שלו. אבל רחל, הוא ראה, מעשים טובים וכולו, בחירה חופשית. בחירה חופשית, להתחתן, איתה, כי היא כולה מידות טובות, מעשים טובים ומאמץ. אבל, אם קדושתה הפנימית שלה הייתה מתגלה, על המקום הוא היה מתחתן. וזה לעומת זה, יש ברע. טוב, נעזוב את הרע, עמלק וכולו. עמלק, עמלק. טוב, נקרא עמלק. גם יש רע סגולי ורע בחירי. יש בחינת רע, גם מה שנוטה לו מבחירה. גם כן, על ידי מה שצופה השם יתברך, בעניין סוף הבחירה, וזה בחירת עמלק. הוא רע, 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 רע. הוא רע במהותו, עמלק. הוא היטלר, הוא רע במהותו. והוא מתנגד לברית, עמלק. ברית לסגולה שלנו. סגולה שלו, סגולה שלנו. הפוכות. שיקחי את הברית לזרוע אחריו, של אברהם אבינו, עליו השלום, תלוי בקדושה זאת, שלמעלה מהבחירה. קדושה מוחלטת. גם אם אתה חוטא. ומה, למה שנוגע לבחירה, איך יצויר ברית מובטחת? בחירה, בחירה, בוחר טוב, בוחר לא טוב. ועמלק היה כנגד זה. על כן היה חותך מילותיהם של ישראל וזורקן, כדברי החז"ל. ברית, ברית מילה. ומכל מקום, ראוי לנו לגלות שלא היה עיקר עונשו של עמלק, כי מקצת הבחירה. מה אתה רוצה להניש אותו על הסגולה, שככה הוא נברא? ובחירתו הרעה, גרמה לו חלק רע. על כן, אין עמלק, נופל כי אם ביד בניה של רחל, שהייתה עקרה. למה?
כדי שתרווה תפילה, כדברי חז"ל, שהקדוש ברוך הוא מתהווה תפילתם של צדיקים, על כן כל עיקר הגלות וצער החורבן, רק ברחל, טליה מילתא, כי נקודה עליונה לא תשתנה לעולם, אלא שאינה מהירה באור גדול כל כך. ועל כן משיח בן יוסף בא לעם ישראל קודם, להעיר מצד כוחה של רחל, התערותה מצד הבחירה, אחר כך שנתברך, יתמוך גורלנו מצד שבט מיהודה, שהוא מצד ההודעה שבאת לאה והודתו, וזה אי אפשר להידחות. סגולה. על כן מי שזכה מבחינה זו, לאה, לא יידחה. ודור ודוד זכה לכיסא לעולם. זמנית נופל. אבל בסוף דוד וישראל חי וקיים. על כן לא עמד משכן שילה שהיה מצד רחל. וזה אוהל שיקן באדם. זה תלוי כולו בבחירה לבד. ובאמת נוסף על הבחירה, מתנתו התברך דרושה. ותורה על שם. כך נקראת מקח וגם מתנה. מקח כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. דכלילה מתערוויו. לקח, אני לוקח, אני עמל. אבל תורתי, כך טוב, נתתי, לקח נתתי. כלילה מתערוויו. ורחל ולאה דווקא שתיהן בנו את בית ישראל. לאה בנתה את הסגולה, רחל את הבחירה. וכמובן, יש השפעה הדדית, שאיבה הדדית. אחרון, שמועות ראייה, פרשת ויגש, שנת תרפ"ט של הרב קוק. לא נקרא כל זה ארוך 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 בסגנון דרוש, אלא התוכן. במדרש, בגמרא, פסחי קי"ט עמוד ב', עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים ביום שיגמל חסדו לזרעו של יצחק. חגיגה. לאחר שאוכלים ושותים, נותנים לאברהם אבינו כוס של ברכה לברך. בבקשה. אומר להם, איני מברך, שיצא ממני ישמעאל. אומר ליצחק, טוב לברך. אומר להם, איני מברך, יצא ממני עשיו. אומר ליעקב, טוב לברך. אומר להם, איני מברך, שנשאתי שתי אחיות בחייהן, שעתידה תורה לאוסרן עליי. אנחנו לא מבינים איך הוא נשא שתי אחיות אם זה אסור, ואם זה היה מותר, למה הוא נענש, או שאושה. תשובה, מה אתה חושד שהוא עשה עבירה? אלא, כל מה שיש בעולם כפול. שמיים וארץ, אור, חושך, ים, יבשה, חמה, לבנה, טהרה, טומאה, קודש וחול, עולם הזה, עולם הבא, ישראל ועמים. וגם עם ישראל יש כפילות. יעקב וישראל, צריך שבכתב שבעל פה, ארץ ישראל, חוץ לארץ, קדושת המחשבה, קדושת הדיבור. ואף רחל ולאה, בחינה כפולה, על מה דיסקסיה ועל מה דהיתגליה. ושתיהן בונות את בית ישראל. לכאורה, שתי הנשים האלו נראות כסותרות זו את זו. אם יש מקום להשפעת על מה דהיתגליה, אין מקום להשפעת על מה דהיתקסיה. בשביל מה צריך על מה דהיתקסיה? הכל גלוי, מידות טובות, מעשים טובים, קדושה טהרה, אבל לא כן הדבר. כי אמנם לגבי טומאה מול טהרה, הסתירה היא מוכחת, או זה או זה. לא נתמלא צור, אלא מחורבן אשר ירושלים. וכן להפך, לא נתמלא ירושלים, מחורבן צור. לא דרך כוכבם של ישראל, עד שנדחה כוחו של עשיו. ואין מקום לשלטון של שניהם אחד בעולמו. אי אפשר. לא מלא מאמץ, אי אפשר שניהם. אבל בעולם של קדושה, יש מקום לאלמד התגליה, וגם לאלמד התכסיה. וכל אחד מוסיף על השני. באלמד התגליה, יש גם בחינת נסתר. באלמד התגליה, גם.
זה על מה דהתגליה, אבל יש בחינת נסתר, שעל מה דהתגליה יונק ממנו. ובעל מה דהתכסיה, יש גם בחינת התגלות. אלא התגלות היא מעט לעומת ההתכסיה. דוגמה לך, ניתן להבין מתוך הכלל, שנושאים מצוות חבילות חבילות. אתה לא יכול לעשות שתי מצוות אחת. אתה אוכל תפוח, אתה אוכל עוגה בראש עם הכולם, בורא מיני מזונות, בורא פרי העץ. זה לא הולך, אתה לא יכול. או זה או זה. שאין אינו חל במקרה שיש שייכות וקשר בין שתי המצוות. שאז ניתן לעשות, אני צריך לך. מקדיש ישראל והזמנים. שני דברים. אומרת הגמרא, לא. ישראל מקדשין וזמנים. קדושת ישראל, קדושת הזמנים, זה קדושה אחת. אמרו חז"ל. אין בין העולם הזה לעולם הבא, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. הוא אומר, זה הכל? שיעבוד מלכויות? אבל חז"ל אמרו, הבדל זעיר. מכאן, אבל אם יש שיעבוד מלכויות, זה עולם הזה, עולם הזה, עולם הזה. רק יש לנו ממשלה. הגיעו כבר להסכם? מה? עוד לא. יש לנו ממשלה, אוטוטוט. תכף ומיד. ממש. אם כן, אנחנו בעולם הזה, אבל גם בעולם הזה יהיה קצת עולם הבא. מה? היום. קצת עולם הבא. וגם בעולם הבא יש קצת עולם הזה. אין בין העולם הזה לעולם הבא אלא שיבות מלכויות. זה עולם הזה עם קצת עולם הבא. שבת, מעין עולם הבא. פעם אמרתי, האשכנזים קראו לזה ריח. שמק. השבת, יש לו שמק, ריח של עולם הבא. כך מתפרשים דבריו של הרבי, יש קונה עולמו בשעה אחת. כלומר, יש אפשרות של קניית העולם הבא, עוד בהיותו בעולם הזה. ברור, קצת. וכן דרשת חז"ל, שעתידין כל הנביאים להתנבט בכל אחד. אף על פי שהנבואה נחלקה לסגנון שונה בין נביא לנביא, זה דווקא בעולמנו. אבל בעתיד, מבני איחוד הקדושה ידברו כולם בסגנון אחד. נביא, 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 זה לא סותר. אבל כל נביא, ישעיהו מדבר על המלך, הושע מדבר על ההמון, חולדה מדברת לנשים. נשים זה לא גברים, המון זה לא מלך. טוב, אחר כך נדבר על ברכת המזון. ברכת המזון, הפסקה מעולם הזה, עולם הבא. התברר שישראל נבנו משתי האימהות, מרחל ומלאה, על מה דהתגליה ועל מה דהתכסיה. אבל אותו הזמן, המאושר של גילוי עולם הבא, ההסתכלות היא של עולם הזה, ובעולם הזה אסור לשאת שתי אחיות. בעולם הבא זה לא שתי אחיות, זה אחת. בעולם הזה, בינתיים, יש מתח. לכן בשעה שיגישו את כוס הברכה, וכולי וכולי. האם לזאת התכוון הרשב"א? לא יודע. בכל מצווה יש שלושה ממדים. זמן, כגון איסור חמץ בפסח. מקום, כגון תרומות ומעשרות בארץ ישראל. כלים, כגון לקיחת לולה וסוכות. המשכיל יבין. המשכיל יבין. פשוט הרדווס, תערב זה, סודות התורה. מה הסוד? אולי מה שאמרנו. על מה דהתגליה, על מה דהתכסיה, שמשלימים אחד את השני. עד כאן, בעזרת השם.